חזרתם אליי. וואו. אז יאללה, בואו תחזרו עליי באמת. אז אחרי שסיימנו לשים את המגן חום המטורף הזה, שגם אתם מלא גראו, כמו שאמרנו, תחזרו, אם זה חלק 2, אז אם אתם רוצים לראות את חלק 1, בבקשה תכנסו לערוץ ותראו. ותגידו לי בתגובות, אם אתם אנשים של בייביליס כזה, של משהו חום לשיער. אני כן ולא. אוקיי, מתחילים בבייביליס, תראו כמה שן את זה. לא שמתם לב כמה שן, אבל... רציתי לספר לכם, אני מנגנת בכינור. תקשיבו, שזה כל כך לא מעניין שאני מנגנת בכינור, פשוט סתם רציתי להגיד לכם את זה. שכחתי אפילו למה. טוב, מה אכפת, לפחות אמרתי. יצאתי את זה מהבטן שלי. ואני סוגרת ומסובבת כלפי זה. מה זה זה? מה אתה? אוי, לא. אוקיי, וואו. זה עוד שנייה מוציא. טוב, אני אראה לכם את השליצה. אוקיי, יאללה, בואו נוציא את הדבר היפה הזה. ככה אני פשוט מוציאה לכלפי מעלה. זאת ציטטה הכי יפה בהיסטוריה. ולקפצ'ץ' אפילו שזה חם. לקפצ'ץ' מדי שזה כזה ככה, שלא יהיה כאילו חם פיתוצים. ואז זה יוצא פשוט נדיר ומרענן עיניים. כן, ככה. ואז עם המסרק אותו דבר. קיקיני עם המסרק. זה יפה כל כך. ואז כאילו אני מתעלפת. כזה דבר. ואני נותנת לזה להתקרר. אין לי רול. כאילו אני לא מתת את הרול שלי. אני פשוט לוקחת טיפרון. כי זה מה שיש לי. ומחכה עם זה כי השיער עדיין חם וזה מעולה. מחכים עם זה כזה ככה להחזיק דקה וחצי משהו כזה דבר. ועכשיו מוציאים. ועכשיו מפזרים. אז כאילו זה יפה זה. זה נראה קצת מוזר, נעשה את זה עוד פעם, אותו דבר, אותו פעולה. פעם אחת ואז היא תיאפה. מבטיחה לכם, נחזור לכם. בוא נעשה את זה עוד פעם, נחזור לכם. לזה קוראים מושלם, זה גם מתקרר לי, זה מעולה. אני עושה כזה דבר, מסובבת את זה, באמא שלו מסובבת את זה, ומסרקת. מושלם. וזהו, ביי חברים. ככה, ביי.